יש צליל כזה לאין צליל כזה, יש, אין, אין, נגמר ההבדלים, נגמר מלשן, אין הבדל במה ש... אין הבדל במה שישנו למה שלנו, מבחינתך הרצאה בסינית, הרצאה בעברית, מקללים אותך, מברכים אותך, יורקים עלייך, עודים לך פרחים, אוהבים אותך, שונאים אותך, אמר לך שהוא רוצה אותך, אמר לך שהוא לא רוצה אותך. מה זה רוצה? יש לך כסף, אין לך כסף, יש בריאות, יש לך רגל, אין לך רגל, יש ראש, אין ראש, הכל, אין הבדל, אין הבדל מה שישנו למה שאין. מבחינתך יכול להיות שיש לך 10 ראשים, ראש אחד, 3, בריך, לא יודעת, אין הבדל מה שישנו למה שאין. אם את נכנסת לחוויה כזאת של... אני לא... זה בעצם לא לדעת כלום בתכלס. כי אם אני לא יודעת, אם אני לא מבדילה בין מה שיש למה שאין, אז אי אפשר לדעת כלום בעיקרון. אז מה אני יכול לדעת? אי אפשר לדעת שהנה שולחן. אולי זה לא שולחן. אולי זה משהו אחר. אם אין הבדל במה שיש לו למה שאיננו, איך אני... יש פה שולחן? את יודעת שיש שולחן? איך את יודעת שיש שולחן? כי את יודעת שיש שולחן, ושאין פיל, ושאין מטוס, ושאין... אבל אם לא היית מסוגלת להבדיל בין יש להם, האם היית יודעת שיש שולחן? לא. האם היית יודעת שאין שולחן? אבל גם מצב שאין להבדיל בין יש להם, מה זה המצב הזה? אז אתה לא חווה כלום בעצם. נכון, לא חווה כלום. מצב היפותטי מהאגדות הבדיוניות, מהסיפורי... לא, אתה לא חווה כלום. אין אתה שיחווה, אין מישהו שיחווה. נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. אין לך שום פירוש. כי אתה, אני, זה גם ידיע. לא רק שאין לך פירוש, אין לך גם את הדבר. לא רק שאין לך פירוש, יש שום דבר, גם אין שום דבר. מישהו אמר לי, מה תעשה בתחיית המתים, שהמתים יקומו? אמרתי לו, מה אני אעשה? מה הבעיה? אמרתי לו, אני אעשה. הוא אמר לי, מה? אבל הנה, יש הוכחה שיש אלוהים, המתים יקומו. אמרתי לו, גם אם המתים יקומו, אני ממשיך לחיות איך שאני חי היום, זה לא הוכחה. אז הוא אומר לי, אבל הם לא, אבל אתה לא יכול, הם לא יתנו לך. הוא כבר מבחינתו, כבר הם קמו. אמר לי, אבל הם לא יתנו לך, למה לא יתנו לי? כי הם דתיים, הם הכריחו לך לדתיים. אמרתי לו, בסדר, אז שיהרגו אותי. אמרתי לו, יארגו אותי, אמרתי לו, יארגו אותי, אמרתי לו, מה לאכפת לך? אמרתי לו, אמרתי לו, אז אני אעבור לאיזו עולם אחר, ששם יש אנשים נורמליים שיתנו לעשות מה שאני רוצה. אז הוא אומר לי, לא, אבל לא בטוח שאתה תעבור לעולם אחר. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אני חי לנצח, מה, אתה לא יודע אם לא פה, זה מקום אחר? הוא אומר לי, לא, אבל לא בטוח שתצליח לחיות לנצח, למה? אמרתי לו, למה? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אני חי לנצח, אתה תגיד לי כמה זמן אני חי? אז הוא אומר לי, לא, אבל בגמרא כתוב שמי שעשה עבירה כזאת וכזאת, אז לא בטוח שהנשמה שלו תמשיך לחיות לנצח, יכול להיות שהנשמה שלו תיעלם. אז אמר לי, תיזהר, אם אתה זה וזה, אולי הנשמה שלך תיעלם. אמרתי לו, אתה חושב שמפחיד אותי? אז אמרתי לו, אתה יודע מה יקרה אם הנשמה שלי תיעלם? אמרתי, מה יקרה? אמרתי לו, נחזור להיות אלוהים. אז זה כל כך גרוע להיות אלוהים. מה אתה מאיים עליי? שהנשמה שלי תיעלם? אז אני אחזור להיות מה שהייתי קודם אלוהים. אמרת כמו מישהו שחולם חלום, שבתוך החלום אתה מאיים עליו, אם זה וזה, אני ארוג אותך. אז מה יקרה? אז אמרתי, אני אתעורר, ואני מי שאני. חוץ מזה, תחיית המתים, אז הוא אומר לי, לא, אבל אני, אומר לי, לא, אבל אם... הוא אומר לי, אבל לא, אבל זה יותר טוב להיות קיים. אמרתי, למה זה יותר טוב להיות קיים? אמר לי, כי אם אתה קיים, אז אתה יכול ליהנות מזה שאתה מתקרב לאלוהים. אמרתי לו, כן, אבל יש לזה גם חיסרון, שאתה רחוק מאלוהים. הוא אומר לי, לא, אבל זה יותר טוב. אמרתי לו, אם זה יותר טוב, זאת אומרת שאלוהים סובל, כי אלוהים לא יכול להתקרב לעצמו. מה שאני בעצם מנסה לומר, שיש אופציה גם להיעלם. גם האופציה הזאת קיימת, היא גם קיימת בקטלוג של האופציות, למרות שהיא האופציה הכי לא שכיחה, הכי לא חושבים עליה, אבל זה גם האופציה, זה מצב תודעתי שבו אתה כאילו, שבו אין כלום. אפשר להגיע לזה, זה אופציה? כן. באופציה. אם הצלחת, זאת אומרת שזה לא אופציה. אני שואל אם זה אופציה. עכשיו בוא ניקח את זה פרקטית, בוא נוריד את זה לפרקטיקה. בוא נוריד את זה לפרקטיקה, תקשיבי. אם את רוצה לדעת מה את יכולה לעשות כדי לאהוב את עצמך, בוא נגיד, מה אני יכולה לעשות כדי להשיג את האושר המוחלט? מה אני יכולה לעשות כדי לאהוב במוחלט? מה אני יכולה לעשות? בוא נגיד, נציב מטרה. בוא נניח שאת רוצה לאהוב משהו באופן מוחלט. תבחרי, מה את רוצה לאהוב באופן מוחלט? אותי. יפה, הנה, מטרה מכובדת. תכף נגלה את החסרונות. אוקיי. בוא נגיד שאת רוצה לראות את עצמך באופן מוחלט. עכשיו, את אומרת, כל פעולה שאני אעשה כדי לראות את עצמך באופן מוחלט, אני בעצם מרחיקה את זה, אני בעצם לא אוהב את עצמי באופן מוחלט, כי אני מנסה לשנות את עצמי שאני לא אוהב את עצמי. אני אתן לך דרך שאם את עושה אותה, בסוף לא אוהב את עצמך באופן מוחלט. פשוט עשית היפוך. מה זאת אומרת את היפוך? בוא עכשיו אני אשאל אותך. את רוצה לראות את עצמך באופן מוחלט? כן. אוקיי. מה אינסטינקטיבית את עושה כדי לראות את עצמך באופן מוחלט? איזה מחשבה קופצת לך בראש? נגיד שאני אומר לך, תנסי לאהוב את עצמך באופן מוחלט. מה הסטרט, איך את מנסה לאהוב את עצמך באופן מוחלט? מה את עושה? דיאטה. מה? לא, לא, מה, איזה דברים את עושה? אוקיי, למה את עושה דיאטה? כי נשים. למה את עושה דיאטה? רגע, למה את עושה דיאטה? כי לאהוב את עצמך באופן מוחלט.
לא יודע, אם אני אעשה דיאטה, אני אוהב את עצמי במוחלט. אז זה עצמו הוא אומר. אני אצליח בדיאטה. ואם תיקשלי, אז לא אוהבת את עצמך. סיבי, אסטרטגית, מה אמרתי לך בהתחלה? כשאת מרגישה רע, אינסטנטיבית את מחפשת להרגיש טוב. בואי תנסי לעשות הפוך. את מרגישה רע, בואי תנסי להרגיש יותר רע. מה אני מתכוון לומר? את רוצה לאהוב את עצמך באופן מוחלט? עכשיו, מה שישר קופץ לך בראש, למה שאני אוהב את עצמי? נכון? רגע, למה שאני אוהב את עצמי? כי אני כזאת? כן. או נגיד, למה שאני אוהב את העבודה שלי? למה שאני אוהב את הלימודים שלי? למה שאני אוהב את הבריאות שלי? למה שאני אוהב את החיים? זה קופץ לך בראש, למה שאני אוהב? לעשות הפוך, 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 בדיוק הפוך. מה הפוך? למה לא אוהב? למה שאני לא אוהב? אותו דבר כפוך. הפוך, הפוך על הפרינציפ. בוא נעשה עכשיו רגע את הצד הקודם. למה שתאהבי את עצמך? למה כן לאהוב את עצמך? למה שתאהבי את עצמך? כן, כזאת, כזאת. לדוגמה, לדוגמה. כי אני... טובת לב. טובת לב, יפה. עכשיו, אוקיי, את רוצה לאהוב את עצמך? בלי תנאים? יפה. אני אומר שתאהבי את עצמך כי את טובת לב. זה מספק אותך? לא. לא, למה לא? כי את אומרת, אז מה אם אני טובת לב? אבל יש לי חסרונות. נכון? יפה. זאת אומרת, ברגע שאת מנסה למצוא יתרונות, קופץ לך חסרונות. כל פעם שתגידי, אני אוהב את עצמי כי הצלחתי בזה, אפשר לקפוץ לך, כן, כן, אבל מה עם זה שנכשלת? אני אוהב את עצמי כי... רגע, אבל מה עם זה שנכשלתי? אני אוהב את הלימודים כי... אבל מה עם מה שאני לא אוהב? איך שאתה נכנס לזירה? במידה. ישר אתה חוטף, כן, אתה אומר, אם אתה מחפש לאהוב את עצמך בגלל סיבות, עכשיו, רגע, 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 אבל יש מלא סיבות לאהוב את עצמך. לכן עושים אסטרטגיה הפוכה. אם את רוצה עוד זה עצמו, כבר נותן לך בראש. אה? בלם קטי מתאפשת על משכבה. על משכבה היא עוד לא מתה. היא שוכרת לשם בטח עכשיו. למה את אומרת את זה? כי זה כאילו הפוך, אצלה זה כאילו להפוך את הדברים הרבה נראה לטוב. תראי, היא אומרת, היא השיטה שלה נקראת לאהוב את מה שיש. השיטה שלי נקראת לאהוב את מה שאין. סתם. אני לא יודע מה השיטה שלה, אני אומר לך, יש שורה תחתונה. בשורה תחתונה, אם את מחפשת מה טוב, את בעצם בראש שלך שוטפת לעצמך את המוח שאת בתוך טוב ורע, ואז את אף פעם לא יכולה להגיע למוחלט. זה מאוד פשוט. זה לא מורכב כל כך מה שאני אומר. אני אמרתי לך לחפש מה רע? לא. זה אותו דבר, נכון. לא אמרתי לך, לא אמרתי לך לחפש מה רע. גם אם תחפשי מה רע, את גם תמיד תמצאי מה טוב, ואז גם לא תצליחי להגיע למוחלט, זה גם לא יעבוד לך. רגע, אז שאלת מה ההיפוך, ואז אמרתי, למה אני לא אוהב את עצמי? נכון, נכון, זה ההיפוך, זה לא נקרא לחפש את הרע. לא? לחפש את הרע זה להגיד למה שאני לא אוהב את עצמי. יש שני היפוכים אפשריים. את אומרת, למה שאני אוהב את עצמי? יש לי שני היפוכים. היפוך אחד, למה שאני לא אוהב את עצמי. היפוך שני, למה שאני אשנא את עצמי. כאילו לכן, למה שאני לא אוהב את עצמי? אני יכולה לאהוב את עצמי. זה היפוך אחד. היפוך שני... למה שאני אשנא את עצמי בדיוק? לא, אני לא אומר לך תחפשי את הרע, אני אומר לך תחפשי משהו אחר, אוקיי? תלכי למקום שאין בו טוב ורע. רגע, אבל אני רגע אחד רוצה לחדד משהו. תקשיבו משהו פשוט. בעולם שלנו, אם את מנהלת מערכת יחסים זוגית עם מישהו, לדוגמה, ואת רוצה שיהיה לך איתו טוב, ורע לך איתו נגיד, כן תחפשי מה טוב בו. למרות שיקפוץ לך מה לא טוב בו, תחפשי מה טוב בו. למה? כי אותו את אוהבת באופן יחסי. זאת אומרת, האסטרטגיה שאומרת, למה שאני לא אוהב אותו, היא בעצם תביא אותך למצב שתציע חוצה מזה שאת אוהבת אותו, בעצם תביא את כולם. יש פה שתי פרספקטיבות, אז אני אסביר, יש פה שתי פרספקטיבות, תראו, יש בעולם שתי פרספקטיבות. יש פרספקטיבה של טוב ורע, יש פרספקטיבה של שווה. עכשיו באופן מוחלט הכל שווה, באופן יחסי יש טוב ורע. עכשיו תסתכלו טוב טוב. אם בן אדם מחפש להגיע למוחלט, הוא צריך לפעול באסטרטגיה שהוא מתרחק מהטוב ורע. אומרת, כל פעם שקופץ לו זה טוב, לא נכון. זה רע, לא נכון. זה לא טוב ולא רע. זה למוחלט. אבל אם אתה בזוגיות או במשהו ואתה רוצה לאהוב אותו יותר מאשר דבר אחר, שמה אתה צריך להגיד מה טוב בו, לא מרע בו, לא שווה, כי השווה יוציא אותך, כי אם אתה באמת תחשוב, נגיד שמישהו מקלל אותך, נגיד שמישהו מקלל אותך, ואז נגיד שמישהו שאת אוהבת אותו פגע בך, אם את התמודדים זה על ידי המחשבה שאומרת, לא אכפת לי שהוא קילל אותי,
או פגע בי, אז בעצם את תגיד, אז לא יהיה אכפת לך, אבל אז את גם לא איתו כבר, כי את בשווה, כי אם לא אכפת לך שום דבר, גם לא איתו. לכן צריך לשים לב, מה שאני מסביר עכשיו, זה אסטרטגיה איך להגיע למוחלט. זה לא, כי ביחסי יש את החוקים של היחסי. הבנתי. מה אתה הבנת? יש שני כיוונים, שתי שכובד אחד, מוחלט, אם אתה רוצה להגיע למוחלט, אותו מזון, אתה מגיע למצב שלא אכפת לך לא זה ולא זה. אם אתה לא במערכת יחסים, אז אתה פשוט תרצה אותו. כאילו, אתה יוצא מהמערכת יחסים. אבל אם אתה רוצה ברובד של זה כן משנה, ולהמשיך להיות במערכת יחסים, וכן לאהוב אותו, אז תגיד אותו להגביע את מה שטוב בו, באופן יחסי, ואז אם יהיה סבבה עם המערכת יחסים. כן, אבל זה עדיין יהיה באופן יחסי ולא באופן מוחלט, כי יש גבול הזמן. עכשיו, אם לדוגמה, נגיד, אתה נגיד מקים עסק, אתה חייב למצוא מה טוב בך באופן יחסי. כדי למכור מוצר, אתה צריך לחשוב מה טוב באופן יחסי. ואם אתה תראה את החסרונות של המוצר, יש לך שתי דרכים להתמודד עם זה, או למצוא מה טוב באופן יחסי, או להגיד לא אכפת לי שיש לו חסרונות, כי הכל שווה. ואם אתה תלך להכל שווה, אתה לא תמכור את המוצר. כן. כאילו תגיד, אם הכל שווה, אז גם למה יש למכור אותו, למה שאני אעשה משהו? אז לכן, ואז יש פה צרה עוד יותר חמורה, סתם זה לא צרה, יש פה עכשיו אתגר עוד יותר גדול, כתובר, ואיך אני יכול בו זמנית בראש בלי להפעיל שני מנגנים הפוכים? או שאני אומר שאכפת לי מדברים, או שאני אומר שלא אכפת לי מדברים. זה גם להפעיל שני מנגנונים. ולכן הסברתי בפעם הקודמת, וגם בפעם הקודמת, שאם תלך עד הקצה עד הסוף, תגיד לא אכפת לי משום דבר, ואז לא אכפת לי מזה שאכפת לי, ואז גם זה אכפת לי וגם זה לא אכפת לי. שאלה רגע, אוקיי, כן, לפני כן. בואו נמשיך לפתח את זה. מה השאלה? ממש על זה, שאני ניסיתי לשמש בשיטה שלך, וראיתי שאני צריך, אתה אומר, נגיד אם אתה באמת יחסים. אוקיי. ממה שאני חושב של השיטה שלך. נניח במערכת יחסים. אתה אומר, אנחנו ברובד של זה כן משנה, אז אני אעלה את הטוב, כדי שאני אקיף במערכת יחסים. ותדחיק את הרע, ותשקר את עצמך שטוב, ותאמין שטוב, כי תסתכל על חצי כוס המלאה. בדיוק. השאלה היא, מאיפה באה הבחירה שדווקא אני רוצה להגדיל את הטוב? אולי אני רוצה להגדיל את הרע ולצאת מהמחקסים. השאלה מאוד מעניינת. למה לעשות את זה או את זה? אבל זה בדיוק כמו לשאול, למה אני הולך לפה ולא הולך לשם? זה בדיוק אותו שאלה. נכון. יפה, אבל זה נושא אחר. אוקיי. אתה בעצם שואל, מי בסוף מחליט לי אם אני אחזק את הטוב או אחזק את הרע? כן. נכון, אבל זה בסוף. מה לעשות לך ולמה אתה רוצה את עצמך? ולמה אתה רוצה? כי מישהו גם לך לרצות ולמה הוא גם לך לרצות? אבל לא, אני בדיוק שאני לרצות. לא שאלה שאני הבנו, יש איזה נושא בפני עצמך. אוקיי, עכשיו תקשיב, בוא נלך. למה אתה תגיע למישהו גורם לך לרצות? כי יותר קל להבין שמישהו גורם לו לרצות מאשר להבין שזה בלי סיבה. אז עכשיו, ולמה הוא גורם לרצות? עכשיו הגענו לשווה. כי יותר קל לתפוס שמישהו מאשר לתפוס שזה יתפוך. כי זה כאילו מצד אחד כאילו לא לקחת אחריות. לא, אבל יותר קל לבן אדם לתפוס שמשהו גורם לו לרצות, מאשר לתפוס שזה גם רוצה וגם לא רוצה. כי אתה לא יודע אם משהו גורם לך לרצות. לא, זה משהו, הוא אומר, זה לא אני רוצה את זה, אין לי בחירה. יותר קל, כן, כי משהו גורם לי לרצות אין לו פרדוקס.